כמנהג השנים האחרונות, גם בימים האלה חוזרת מנגינת האיומים מצד הארגונים הפלסטינים באזור סביב מצעד הדגלים. اذا ظن العدو انه اقفال المواجهه الرائعه التي حصلت في ثار الاحرار يعني تامين عدوان جديد في الضفه او تامين مسيره ما يسمى مسيره الاعلام في القدس فهذا وهم. אם יתקרב מועד המצעד שיתקיים מחר, הולך וגובר קצב הנפקת דברי הרב בעניינו, שנשמעים בעיקר מעזה. אנא אל-אסתעדאד לל-חפאז עלא אולא אל-קיבלתין ותאני אל-מסג'דין ותאלת אל-חרמין אל-שריפין ואפשרי כל מוחטטאת אל-אחתלאל. אבל כל אלה הם, כך נראה, רק פזמון חוזר לדברים שכבר נאמרו בעבר, איומים שנותרו גם בשנה שעברה, בלי כיסוי בשטח. تعلن الفصائل الفلسطينية حالة الاستنفار العام أن هذا المخطط سيكون بمثابة برميل بارود سينفجر ويشعل المنطقة بأكملها. בעזה ניתן לומר מוכרחים לשלם את מס השפתיים מצידם גם השנה, ובעיקר כשברקע השיח על האפשרות של עליית יהודים להר הבית במהלך יום ירושלים. מספק אדוני הממס שאתה תעמוד שם בצורה נחושה, תקיפה, שהמשטרה כולה, סמפכ"ל, המפכ"ל בעזרת השם, שיהיה כאן, תובילו את הדברים בצורה חד משמעית, מצעד גלים, מצעד של חד, ריקוד גלים, ריקוד יפה מאוד, עלייה של יהודים להר הבית, בלי שמאן דהוא יחשוב שאפשר לאיים עליהם או לפגוע בהם. עם זאת, בחמאס היו רוצים לראות עימות עם מתפתח, בירושלים וביהודה ושומרון ולא בשטחה של הרצועה, שכיום עדיין מלקקת את פצעיה בימים שאחרי מגן וחץ. לאהלנא في مدينه القدس وفي الضفه وفي 48 الى الاحتشاد بعشرات الالاف لافشال هذه المسيره ولجعل كل نقاط التماس نقاط اشتباك وثوره في مواجهه الاحتلال. איומים דוגמת אלה שנשמעים כעת מצד ארגוני הטרור נשמעו גם בעבר. פעמים רבות הם נותרו ללא כיסוי, אך כתמיד גם היום כדאי לשים לב אליהם. אם תהיה עליית יהודים להר הבית במהלך היום, יהיה במידת מה קשה יותר לחמאס שלא לנקוט צעד כלשהו ברצועת עזה עצמה.